בבקשה, אחריך. לא ככה תכנן אלי סדן את חגיגות ה-70 שלו ושל המדינה. הרי הם תמיד הלכו יחד. אתה מבלה את רוב השעות? משתדל. והנה דווקא הוא, הרב הנערץ, זוכה פרס ישראל, מוצא את עצמו מהצד השני של המתרס מול המצלמות בבית שלו, נאלץ להתגונן. שנתחיל? אני לרשותך. ככה זה כשהסערה סביב הרבנים מבית מדרשו, מפעל חייו, הישיבה הקדם צבאית באלי, מאיימת לטרוף גם אותו. הופתעת או ידעת שזה יגיע גם אליך? הופתעתי מהחוצפה של העיוות של הדברים שאמרתי. אני... חוצפה? כן, מפני החוצפה ש... החוצפה היא כלפיך? כן, פשוט לקחו שיעור, סרסו אותו, סילפו אותו, וניסו לחבר אותי עם איזשהו דברים שמעולם לא אמרתי אותם. אם הם אומרים, הרב סדן הוא בעד הדרת נשים מפעילות ציבורית. לא הזכרתי פעם אחת את הדבר הזה בשיעור. בוא נראה אותם, בוא נראה את הדברים ועל סמך זה נדבר. הנה, בבקשה. הנה, בוא נראה. דברים שהושמעו מהשיעור. עכשיו מחנכים אישה מגיל צעיר. שהיא צריכה להיות עצמאית. אתה מסרס את הכוח הכי חשוב שיש לה. את הכוח, את הכישרון, את התבונה לבנות את הבית. וכש... מגיל צעיר, עוקרים ממנה את השאיפה הזאת. זה כמו צמחים שאתה חותך אותם בהתחלה ואתה לא נותן להם לצמוח. אחר כך מסכנה, היא מתחתנת, היא כבר בלת מום. יפה מאוד. אתה יכול לה... רגע, שנייה. אתה יכול להבין למה משפט כזה צורב את האוזן? בטח. זה בדיוק הרשעות. ברגע שאתה מנתק דבר מההקשר שלו, אתה יכול להגיע למשמעות 180 מעלות הפוכה. אני התייחסתי להרצאה באוניברסיטה המשודרת של פרופסור מאוניברסיטת תל אביב, שאני שמעתי אותו. ושם היא אמרה במפורש, צריך לחנך בנות מגיל הצעיר להיות עצמאיות, כדי שהן תהיינה לא תלויות בבעליהם, כדי שתוכנה להחליט ולהתגאים, להתחתן ולהתגרש מתי שהן רוצות. עכשיו, מה שאני... רגע שנייה, מה הבעיה במשפט הזה? אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה היא שהמשפט הזה מכניס לראש של ילדה בגיל צעיר, שהיא לא... חיי המשפחה זה דבר שני בחיים, הוא פחות חשוב בחיים. העיקר שיהיה לה יכולת להתגרש, העיקר שיהיה לה יכולת לפרנס את עצמה בלי להתחתן. ולכן אחוז האימהות שחיות היום בלי נישואים בכלל, האימהות החד-הוריות, גדל ב-80% בשש שנים האחרונות. למה? בגלל החינוך הזה. אני, רגע, החוצפה שאמרתי בתקשורת, זה שלקחו את המשפט, אמרתי, אסור לא לחנך את האישה להיות עצמאית, כאילו שאני נגד העצמאות של האישה. אני לא נגד זה שאישה תלמד מקצוע ושתהיה לה קריירה. ובתנאי שהיא תישאר במסגרת שאתה רוצה שהיא תהיה נשואה ותהיה קשורה לבעל. נכון, אבל זה בדיוק העניין, זה לא מוצא ככה. אם יגידו כן, השיטה שלי, הרב סדן חושב שחיי המשפחה זה ערך עליון, וצריך לחנך ילדה מגיל 4, שהדבר הכי קדוש שיש לה בחיים זה להתחתן ולחיות חיי נישואים מאושרים עד 120 וללדת ילדים. את יודעת מה? אני משוכנע שרובה דרובה, לא 55%, okay. אני לא יודע, 70-80% מהעם היושב בציון מאמין והוא מסכים איתי שהדבר הכי חשוב בחיים לבן אדם זה לחיות חיי נישואים מאושרים. אין לי בעיה עם זה. מבחינתך אתה אומר אישה קודם כל צריכה למלא את התפקיד הזה ואחר כך אם היא יכולה אתה לא תעצור מבעדה, הבנתי נכון? כן, אז אם המשל הבת שלי היא למדה רפואה ועשתה התמחות נשים, גמרה אותה בהצטיינות, ותוך כדי זה ילדה 7 ילדים. היא תורמת הרבה מאוד לעם ישראל, היא רופאה בעיר חילוב. אבל אם היית צריך לבחור לגבי הבת שלך, או רופאה שמצילה חיים, או אימא לילדים, מה היית בוחר? ודאי אימא לילדים. זאת אומרת, מבחינתך זה הערך העליון. בוודאי. והרופאה זה רק אחר כך, אם היא יכולה. כן. איזה מזל שיש תקשורת עוינת. בזכות זה הם הכריחו אותי לתת לכם עוד שיעור על פסח.
אז... תעודת ההכשר מבחינתו נמצאת כאן, בשלוחה הנשית של המכינה באלי, שגם אותה הקים כדי לקדם את בנות המגזר ולאפשר להם ללמוד תורה במקביל ללימודים אקדמיים. ואכן מה שאולי בחוץ מעלה סימני שאלה במדרשת דניאלי, הוא לגמרי מובן מאליו. מישהי בכלל שמעה מה יוחס לרב? ומה חשבתם? זה בסדר שאני שואלת? אתה מרשה לי, הרב? אני מרשה, בטח. הם לא שמעו כי הם לומדות, כי אנחנו... אמרו שאני נגד השכלה, אבל אני פה דואג להשכלה שאני לא מרשה להם ללכת לראות טלוויזיה, אלא כל הזמן ללמוד. אתם מרגישים שעשו לרב עוול? שגורמים לרב עוול? כן. כל שיעור, אני יכולה להגיד לך, אין שיעור אחד, וכולם פה יסכימו איתי, שהוא לא אמר כמה אישה חשובה, כמה אישה נצרכת, כמה היא משמעותית. וזה שאומרים בתקשורת ש... כל מה שאומרים זה שטויות. אם אני אביא פרנסה הבית הזה בשביל שיהיה טוב בבית, כי אנחנו רוצים שיהיה לחזק את הבית. לא בשביל להגיד, גם אם תתגרש ממני מחר, יש לי מה להחזיק ביד. זה לא הנקודה. הדבר הכי עליון שלקחתי מפה זה איזה מזל שאני אישה. איזה מזל שאני יהודיה. כמה זכויות יש לי פה מאחורי הגב שלי, ואיך אני יודעת איך בנים דתיים, לפחות לומדים באלי, יודעים להעריך את כבוד ואת מעמד האישה. אני רוצה להבחין בין מה שאני מחנך כאידיאל, ובין החופש של אדם לבחור מה שהוא רוצה. אבל אתה לא מחנך אותם לבחירה חופשית, אתה מחנך אותם לבחירה חופשית, בחירה חופשית בעיניך היא טרגדיה. אמרת שזה הפשע של הפמיניזם, הבחירה החופשית של האישה. לא נכון. הפשע היותר גדול שהפמיניזם המודרני יוצר בחברה האנושית, זה מתוך רצון כביכול להגן על האישה, עסוקים בלחנך את האישה להיות עצמאית, להיות בלתי תלויה בעלה, לדאוג לה שיהיה לה הכנסה מספיק טובה. זה אסון, זה טרגדיה. אז אתה לא מבין למה זה בעיה? זה שהפמיניזם מחנך את האישה. אל תהי תלויה בבעלך, תהי עצמנית. אל תחשבי שהעיקר זה להיות ביחד, העיקר זה שאת תהי בפני עצמה, זה לזה קראתי פשע. כי אני רוצה שהאישה תעצים את היכולות שלה, והיא תלמד מקצוע, והיא תעשה קריירה, אבל שתדע שהערך של המשפחה הוא ערך עליון. כל עוד היא תלויה בבעלה. מה זה תלויה בבעלה? היא לא תלויה בבעלה, בעלה תלוי בה יותר מה שהיא תלויה בו. את רואה שכל אישה היא צריכה להיות לבד? ואם היא תרצה להתחתן, אם היא תרצה לא להתחתן, אבל צריך לחנך אותה קודם כל להיות לבד. נכון. אני אומר ההפך. אבל אתה אומר, להשוות אישה לגבר זה טמטום וטירוף, זה אובדן הבריאות של האנשים. נכון. היום המדע יודע שההבדל הפיזיולוגי בין איש ואישה, יש לו גם נפקמונות נפשיות ותכונתיות. כלומר, יש מקצועות שמתאימים יותר לנשים ומקצועות שמתאימים יותר לגברים? אני לא עושה פה פירוט של מקצועות, אני אומר לא, את התכונות. לא, אני שואלת, אבל התכונות. מקצוע. אז כאילו, הבת שלך היא מוטציה בעניין הזה? לא, שהיא רופאה מנתחת? כי יש... רופאת נשים זה שליחות, כי העדינות של אישה. את יודעת שאישה שמביאה... אבל עדיין יש, רגע שנייה, אבל עדיין יש יותר רופאים גברים מנשים. דנה, את רק נלחמת בי, לא יודעת, גבר באמת, את נלחמת בי, במקום להקשיב לי. עכשיו אמרת שאני גבר, כי מה? כי את כל הזמן נלחמת בי, ואין לך סבלנות לשמוע מה שאני אומר. אז זה הופך אותי לגבר? זה אומר שאת, יש בקרבה תכונות שבדרך כלל הן אופייניות יותר לגבר, והתכונה הנשית פחות מפותחת. מי אמר? אני אומר, בסדר? התורה אומרת, יש ההבדלים, אני חושב שכל ספרי הפסיכולוגיה אומרים את זה. בנשים, אני לא יודע, אני באמת קשה להאמין שאת לא מסכימה לזה. באמת קשה לך להאמין שלא מסכימה כן, לזה? כן, כן. אני באמת מפתיעה אותך שאני לא מאמינה לזה? שאת לא מאמינה שלנשים יש יותר רגישות אנושית? שאת לא מאמינה לזה שנשים יש אני... יותר יכולת הקשבה, יותר מי... סבלנות? זה יכול להיות, אבל זה לא גוזר שום דבר לגבי החינוך של הילדה, זה לא בוודאי גוזר. בוודאי שזה כן גוזר. למה? אני אגיד לך. ואתה לוקח ממנה את שוויון ההזדמנויות אז שלה. אז אני אסביר לך. אבל אם אתה מלכה יש חילה... יש משהו שלמעלה משוויון ההזדמנויות, את יודעת מהו? מה? מימוש עצמי. נקרא לך שמרן, שמפחד שהמקום של הגבר אני לא הולך מפחד. ומפחד מאנשים שהם יהיו עצמאיות. אני יש לי תפיסה שמרנית. זה תפיסת עולם, זה לא פחדנות. התפיסה השמרנית זה מחשבה עמוקה, גם מצד התורה וגם מצד הפילוסופיה הכללית. אז... שהטבע האנושי הוא חשוב, אבל... והליברלים שמנסים לפרק את הטבע האנושי, הם מחריבים את החברה האנושית, הם מאמללים אותה.
ולכן באמריקה ובאירופה הילודה היא שלילית. הציוויליזציה הולכת ונעלמת. או משתנה. למה? או משתנה. היא לא משתנה, כי לא נולדים ילדים. החברה הולכת ומתחסלת. אני קורא לזה התאבדות קולקטיבית. כלומר, אם אני חושבת שאתה בעצם מייצג תפיסת עולם שחוששת שהאישה לא תרצה למלא את תפקידה בבית, ותחייב את הגבר אולי לשנות ולעבוד יותר בבית ולשנות מאורך החיים שלו בחוץ, אני פשוט לא מבינה. ממש, את לא מבינה כלום. אוקיי, אני לא מבינה כלום. כן. או, אדוני הגבאי. שלום, מה התוכנית פה? מסיימים. שלוש מרבע מנחה? וזו כנראה אכן מלחמה בין ציוויליזציות, בין תרבויות, וזה גם מה שמביא לפער, אם תרצו, לסערה, כי מה שנתפס כאן כצידה לדרך לבחורי הישיבה, רגע לפני שהם מסתערים עם מוטיבציה צייה ליחידות הכי קרביות בצהל, לא בהכרח מתפרש כהלכה. אתה אומר להם ששירות משותף שיש בנות בצבא זה צרה צרורה. אז המסר הוא שהבנות הן צרה צרורה? לא נכון. למה לא? הרי אם את צודקת, היה צריך שיהיו תקלות, נכון? לא מדובר על שנה, שנתיים. 30 שנה, 4,000 תלמידים. מעולם, מעולם לא שמענו שהיה לבוגר שלנו בעיות ביחס לא ראוי לאישה. אז למה אתה מוכן לקבל שאתה תגיד לבנות, לתלמידים שלך, שכשהם בשקם הם מביאים שתייה לבחורה, הם צריכים לעשות פנים אדישים. למה זה בסדר? בגלל שבחור דתי שמתגייס, הוא מתגייס לסביבה חילונית. אז אני נותן לאנשים עיצה חינוכית. גם כלפי, אני לא אמרתי אף פעם, להתייחס ככה, נגיד, לחייל חילוני, או לדרוזי חס ושלום, או לאדם עם נטיות הפוכות. אף פעם לא אמרתי. רק לאישה. זהו, נכון, למה אמרתי לו? כי אישה. נכון. כלומר, אתה מפחד שהבחורים שלך פשוט לא יעמדו ביצר? אני... לא ישלטו ביצר, זאת הבעיה? ישלוט ביצר. הם לא ישלטו ביצר, הם רק, אני בעיקר אמרתי עצה אחת. הם החליטו שהם לא רוצים להתחיל עם הבחורה. התפקיד שלי זה ללמד את הבנים והבנות הדתיות, אני לא הולך לחנך אותך, אני בשום מקום לא מופיע בחברה החילונית ומנסה לשנות את הערכים של החילונים. תלמד אתה במכינה שלך מה שאתה מאמין, אני אלמד במכינה שלי מה שאני מאמין, שנינו מתגייסים ביחד לגולני ונלחמים כתף כתף. אבל כבודו, כבוד הרב, בעצמו אמר, שאם יש בנות בקרקל, בגדוד קרקל, ויש להם למשל מערב משותף, אז צריך לסרב פקודה. אמרת או לא אמרת? אמרת. ברור, כי זה נגד התורה. גם הרב הצבאי הראשי אמר את זה. אבל אם הצבא החליט שזה מה שצריך לעשות... שיעשה. ואתה... אני ש... אבל... ושחייל שלך יסרב פקודה. קודם כל כן. הצבא לא יכול, גם על פי הדמוקרטיה הישראלית וגם על פי חוקי מטכ"ל, הוא לא יכול לחייב אדם לעבור על ההלכה. אני הייתי מנהל את הצבא, הייתי מנהל אותו אחרת. לא היו את בנות טייסות. נכון. אני לא אומר שאישה לא יכולה להיות טייסת. אני חושב שלתת לאישה מקצוע, תהרגי, זה לא טוב לעם ישראל. אתה כרמטכ"ל אומר, אני מראש לא אתן את ההזדמנות לאישה להיות טייסת. אני אהיה רמטכ"ל רק כשרוב רובו של עם ישראל יהיה דתי. ואז מה יקרה כשתהיה רמטכ"ל? ואז אני מאמין שזה יהיה מובן וכל החברה הישראלית כך תרצה. אז אתה לא מבין למה אני חוששת מהעמדה שלך? אבל למה לחשוש? למה אני לא חושש מהעמדה שלך, ואני חי יחד איתה, ואת צריכה לחשוש ממני? למה את מפחדת? כי אתה אומר... אני בעד בחירה חופשית. אני לא מתכוון לכפות עליך כלום. אבל כשאתה תהיה רוב... את לא מבינה, מה זה נקרא יהיה רוב? רוב זה לא פטנטים בקלפי. רוב זה שיום אחד את תפקחי את העיניים ותחשבי כמוני. איך אני אהיה רוב פתאום? איך אני אהיה רוב פתאום? כשיקרה לך, מה שקרה, רחמנה ליצלן, לאבי אתר בניי. ואז אני כבר מרצון ארצה את התפקיד הזה של האישה, ולא תהיה לי בעיה עם הדעות שלך, זה מה שאתה אומר. זה לא יהיה דעות שלי, זה יהיה דעות שלך. כשהתחלנו את מה שנקרא, את העבודה, אז באתי בדעה שאומרת, קודם כל נוריד את האתר. נוריד את הכל, למה לספק להם חומרים, תחמושת? היום אחרי שנמצא איתך כבר כמה שבועות, אני הגעתי למסקנה שאסור להוריד את האתר. האנשים האלה אין להם שום מוסר, והם יכולים לקחת דבר וחותכים אותו לחתיכות, והם מציגים עכשיו. כן, הקו הכללי כאן הוא שהתקשורת האשמה, כמו גם מי שנובר באתר של הישיבה כדי לספק לה את המעידות של הרבנים בין אלפי שעות השיעורים המצולמים. הרב סדן אמנם מיהר להתנער מהסגנון, אבל כמו שתראו, חותם לגמרי על המהות. סוטים אני קורא להם. זוג סוטים. זוג שחי ביחד, מדריכים ביהדות. בוא נדבר על הומוסקסואליות. שום בעיה. אני אמרתי במפורש
אנחנו מכבדים כל אדם, ואצלי במשפחה יש שני אנשים כאלה. כאלה מה? שיש להם נטייה הפוכה. אתה לא אומר את המילה הומוסקסואליות? משתדל לא להגיד אותה. כי מה? כי אמרו לי שזו מילה גסה, אז אני לא רוצה להיות גס רוח. הומוסקסואליות זה מילה גסה? כך אמרו לי, אולי אני טועה. מה זהו? האם אתה מקבל את זה שהומוסקסואליות זה נטייה מלידה, או שאתה לא מקבל את התפיסה הזאת? הפנינו אנשים להיות פסיכולוגי, רובם התברר שזה לא מלידה, רובם התברר שזה פסיכולוגי כתוצאה מכל מיני דברים, וניתן לשינוי. להמיר, אפשר להמיר את הנטייה הזאת. המאמרה, את מבינה, זה חלק מהפוליטיקה הזאת. אתם מחזרים, אתם רוצים לעשות טיפולי המורה, זה רע. לא, אנחנו מדברים על משהו אחר. ותקשיבי טוב למה שאני מדבר, ותייחסי למה שאני דיברתי, ולא תנסי להלביש עליי מילים אחרות. אנחנו יודעים שאחוז גבוה מהם זה לא מלידה, זה פסיכולוגי, ועם הדרכה נכונה הוא מסוגל להתחתן ולליד ילדים. יש גם דברים כאלה שלא יכולים. אחד מהם באמת, הוא התחתן, ואחר כך הוא התגרש. אתה בעצם לא מסכים עם לוינשטיין על הסגנון, אבל כן במהות. הוא עדיין מלמד אצלך. בוודאי שהוא מלמד אצלי. אחרי שהוא קרא להם סוטים, סליחה רגע, אז מה, כן, אחרי... ושזה מחלת נפש, קלנר אמר שזה מחלת נפש. רגע. אחרי שהוא אמר את כל הדברים האלה, בואו נשים את הדברים מפורש לשולחן. הוא התנצל על הביטויים האלה. לקחו אדם עם מפעל מפואר של 30 שנה, תפסו אותו באיזה התבטאות לא נכונה, ומרחו את זה על כל האישיות שלו. זה תפיסת עולם של התורה, וזה לגיטימי במדינה דמוקרטית לאפשר לאנשים דתיים לחנך לתורה. לי יש תורה מן השמיים, ולכן אני משוכנע... אתה מאמין שיש לך תורה מן השמיים. נכון. ואם אני מאמינה בדמוקרטיה כתפיסת עולם... 100%, תמיד. אתה תמיד תחשוב שאתה יותר צודק מאיתנו, אתה מתנשא מעלינו, ואתה בעצם רוצה שאני אגיע לאמונה שלך. ואני לא מבקשת ממך להיות חילוני. אני מכבדת את האמונה שלך. ואתה, מנקודת המבט שלך, אומר לו, אני רוצה שיום אחד את תגיעי אליי. האם אני חושב ששלי אמת? כן, אני חושב ששלי אמת. ושלי מה? תחשבי את מה שאת רוצה. אני משוכנע בוודאות שאני צודק, ואת לא צודקת, ולמרות זאת, אני מכבד אותך, ואני יכול להסתכל עלייך כאישה, שאני משוכנע שאת עושה מה שאת מאמינה בו. יש לי סבלנות. השאלה היא למה בסוף צריך לממן את הדברים האלה. גם שר הביטחון מדבר עכשיו שהוא בוחן מחדש את נושא התקצוב לישיבת אלי בעקבות הדברים שפורסמו. ישיבת אלי מתוקצבת לא בגלל שהאג'נדה החברתית שלה מתאימה לזה או אחר. בחודש האחרון 41 בוגרים שלנו גמרו בד אחד. 5 בוגרים גרמו קורס מפיים קרביים. 10 אנשים הגיעו לטייס. בשביל זה אנחנו קיבלנו את פרס, את התקצוב. וכל האנשים הרעים שכל הזמן אומרים, אתם מחנכים, לסנוע ולזה, הם שקרנים. אבל בסוף באים ואומרים, אם אתה מדבר ומחנך, אם זה התבטאויות כלפי... אבל אני חינכתי אנשים... אותם, אני לא השתניתי, אני אותו אדם, אני מחנך אותם 30 שנה. איך זה יכול להיות שאני מחנך אותם... אצלך בערוגה. אז התשובה היא שפשוט זה עלילת דם. Okay. עלילת דם כמו אינקוויזיציה, כמו עלילות פרוטוקול יהודי ציון, אין בין העלילת דם הזאת ובין האמת שום קשר. איך זה ייגמר? ייגמר טוב, כי האמת מנצחת תמיד בסוף. יכול להיות שאנחנו צריכים קצת ללמוד יותר להקשיב, ללמוד יותר להיות צנועים, ללמוד יותר להיות נחושים. אני מנסה לצמוח מתוך הדבר הזה. ככה אני מחנך את תלמידיי מכל משבר לצמוח, ואני מקווה שגם אנחנו נצמח מזה. הרב אלי סדן, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה.